עכשיו בואו נהיה רציני, בואו נגיד משהו רציני. מה הקשר הזה בינינו לבין האמניתם, בין הפטריות בכלל, כן? אנחנו יותר ויותר עכשיו ממש במהירות שהיא נכפלת כל יום, הפטריות, אפשר להגיד, כבשות, לא כבשות בצורה שלילית, במובן החיובי הן כבשות את האנושות. יותר ויותר שימוש בפטריות, הטכנולוגיות ובריאות ומה שאנחנו עושים. נשאלת שאלה, מהו הדו-קיום הזה, מהו הקשר, מה המהות? עכשיו, אני אתחיל קצת מהקדמה. יש אנשים בין החברים של הפטריה, כן, בין החברים שאני זכיתי לקשר אותם עם הפטריה. אז יש כל מיני סוג של תקשורת, של קשר. יש אנשים, לצערי, שאין להם בכלל קשר. הם לא מרגישים את הפטריה. מעט מאוד, כן, אבל יש. ויש אנשים, הפוך, יש אנשים שכבר יום, יומיים, שבוע לפני, הם מתחילים לחלום אותה, מתחילים להרגיש גלים, מתחילים להרגיש כל מיני דברים. ויש כאן, יש הרבה הרבה באמצע, בין זה לזה. עכשיו, מה קורה פה? למה פטריה כל כך משפיעה עלינו? מה היא רצה מאיתנו? הרי הבנו כבר שהפטריה קדמה לכל החיים שעל פני כדור הארץ, הייתה פטריה, לפני כולם. פטריה זה לא הפטריה שלנו, בכלל, מין החי הזה, מין הבריאה הזאת, היא הייתה פה לפני כולם. היא הייתה בדיוק אחרי ש... נברא העולם, שהכדור הארץ היה חתיכת סלע ולא חיים. התזוזה הראשונה הייתה הפטריה. היא תרמה חיים לכולם פה. אז מה היא עד עכשיו, מה היא עשתה פה כל החיים? מה היא עכשיו, מה היא רוצה מאיתנו? מה היא מתחברת פתאום דרך איזה אלכס ככה, מאיזה חדר מכונות של איזה בריחה פתאום? מה הסיפור הזה? אז זהו, אז יש אנשים שיש להם כל מיני קשר עם הפטריה, כמו שאמרתי על ההתחלה, יש כאלו שאין להם קשר בכלל, ויש כאלו שיש להם קשר עדוק, ויש כאלו שהיא גם מדברת איתם. יש כאלו שגם קירות מדברים איתם, וגם עצים וציפורים, ולא יודע, שרפרף מדבר איתם. אבל יש בין אכלי פטריה קבוצה מסוימת שהפטריה מדברת איתם, והיא מספרת להם כל מיני סודות כאלו. מה זה אמבולנס? כן, אז אני הבנתי ממנה שהיא בריאה מאוד עתיקה, כן? זה גם ילד קטן יודע שהיא בריאה עתיקה, אבל היא מהווה קשר בין העולם התחתון לעולם העליון. מה זה עולם התחתון? לא גנגסטרים, הכוונה עולם שהוא בתוך כדור הארץ, יש בתוך כדור הארץ חיים, והיא מחברת, ואלו החיים הם גם עתיקים מאוד, שאין לנו זמן לדבר על זה עכשיו, אבל היא מחברת בין נשמות שאין להם גוף לנשמות שיש להם גוף. ובשביל לעניין אותנו בקשר הזה, כי זה כמו אהבה, כן? כי אם לא היה לנו תענוג לעשות אהבה, מי היה, כן, תחשבו על זה. יש לנו אינסטינקט של פריה ורבייה, וגם מצווה. אנחנו מצווים לפריה ורבייה, אבל זה מצווה, אנחנו עושים אותה בתענוג גדול, כן, בכיף, אנחנו רצים לעשות את המצווה הזאת, כן, בדרך כלל. יש גם מגוון קבוצות שונים של אנשים, אבל לא משנה. אנחנו אוהבים את המצווה הזאת, כן? זו מצווה מאוד אהבה עלינו, פריאה ורבייה, כן? אנחנו מבוגרים, כן? יכולים לדבר על זה. ככה זה קשור. אם לא היה לנו תענוג הזה, לא היינו מתרבים מזוג אנשים, חווה, כן? הכל התחיל משני אנשים, אדם וחווה. אחר כך נהיינו כבר, ברוך השם, יותר מדי אפילו.
אז יש לנו תענוג לתרבות. אותו דבר, הפטריה, אז כל דבר שהוא קצת מוזר ולא מובן מאליו שבן אדם ירצה לעשות אותו, אז נקשר אליו איזה פיתיון, איזה תענוג, כן? ולפעמים זה מתבטא בתענוג לעיניים, כן? אנחנו אוהבים גם לראות את הדברים האלה. וגם הפטריה למשל, היא מצטיינת בצבע מאוד מוזר, אדום עם נקודות לבנות, כאילו היא כאילו אומרת בוא בוא תסתכל עליי, בוא ותטעם אותי, תאכל אותי, תשתה אותי, eat me. אז למה? וכל כך למה? עכשיו מסתבר שיש לה איזה עניין בעולם, דווקא פטריה מנית המוסקרי, אדומה, יש לה איזה משימה, היא סיפרה לי. אז והמשימה הזאת זה קשר בין מה שאמרתי, בין הנשמות, ובגלל שהקשר הזה הוא לא מובן לרוב האנשים, הם לא מבינים בכלל מה הסיפור הזה, מי צריך את הקשר עם הנשמות שאין להם גופות. אז מי שרצה אני אספר לו. אז בשביל שתתקיימנה זיווג הזה בין בני אדם לפטריות, לאמנית המוסקריה בפרט, אז יש איתה את הסל סל מתנות, כמו שסנטה קלאוס בא, כן, מסיפורים ילדים, בא עם סל של מתנות, אז גם הפטריה, שהיא פטריה אמנית המוסקריה, היא פטריה שמנית, פטריה של סנטה קלאוס, כידוע, היא גם מביאה את הסל מתנות, שזה בריאות, שזה התפטרות מהתמכרויות שגרמות למוות. היא נותנת חיים, בסופו של דבר, תכלס, שורה אחרונה, היא נותנת חיים, היא מסיפה חיים. כל אחד שהתנסה במיקרודוזינג מבין מה אני אומר, גם אנשים שעדיין לא, רק שמעו, ויש הרבה כבר מידע פה ושם, כבר כמעט כולם יודעים מה היא עשה, אפילו לא צריך אותי בשביל להסביר. היא מסיפה חיים בכל מיני מובנים. אז היא עושה את זה בשביל מטרה מסוימת, כאילו לכל דבר יש את החיצוניות ופנימיות. אז אצלה גם יש את החיצוניות, שאנחנו בדרך כלל אנחנו אוהבים חיצוניות, כן? אנחנו לא כל כך אכפת לנו פנימיות, כן? פנימיות זה קבלה, וחיצוניות זה בגדים. אז אנחנו תופסים בגדים בדרך כלל, אנחנו מסתכלים איך בן אדם נראה, אחר כך מנסים להבין מה יש לו בפנים, נכון? אז אותו דבר הפטריה, היא מושכת אותנו בדברים הטובים, ויש לה אין ספור דברים הטובים הללו, ותאמינו לי שזה לא נגמר רק בסל מתנות האלו, הדברים טובים שהיא מביאה איתה, יש גם דברים בגו. אמרתי הכל, אה? אז שיהיה לנו בהצלחה.